סיפורו של מלך אמיתי, נגוסו אבא תקניה סיסאי. יש אנשים שחיים בעולם הזה שנים רבות, ויש אנשים שגם אחרי לכתם הם ממשיכים לחיות בתוך הלבבות של כולם. אבא שלנו, נגוסו, אבאתאצ'ין קניה סיסאי, היה אדם כזה. הוא לא היה מלך עם כתר של זהב, ולא ישב בארמון מפואר, אבל הוא היה מלך אמיתי. מלך של חוכמה, מלך של יצירה, מלך של חסד, מלך של אומץ, ומלך של לב. אני הייתי ילד קטן, בן 4, אולי 5, אבל גם בגיל הזה כבר ראיתי דבר גדול. לא כל אדם הוא רק אדם. יש אדם שהוא עולם שלם, ואבא שלי היה עולם שלם. הוא חי בכפר נידח, במקום בלי חשמל, בלי טכנולוגיה, בלי בתי ספר מקצועיים, בלי ספרים, בלי תוכניות, בלי סרטוטים ובלי הדרכה מאיש. אבל בתוך הראש שלו היה אור, בתוך הידיים שלו הייתה גאונות, ובתוך הלב שלו הייתה שליחות. אנשים רבים יודעים לקרוא וכתוב, אבל לא יודעים לברוא דבר, ליצור דבר בעצמם. אבא שלי לא למד באוניברסיטה, אבל החיים עצמם היו האוניברסיטה שלו. והקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה אדירה, דמיון, הבנה, ידיים של אומן ולב של שליח ציבור. בתחום החקלאות הוא היה מומחה גדול כל כך, עד שהאנשים העריצו אותו. עד היום מדברים על העשייה שלו. אדמה, צמיחה, זריעה, עונות, עבודה נכונה. אצלו זה לא היה סתם מקצוע. זו הייתה חוכמה עמוקה של אדם שמבין את הבריאה, שמכיר את האדמה. כמו שחכם מכיר ספר, הוא ידע לעבוד, לתכנן, להוביל ולראות תוצאה. אנשים ראו אותו ולמדו ממנו מהי חריצות, מהי מקצועיות ומהי אחריות. אבל זה לא נגמר שם. אבאתאצ'ין נגוסו קניה סיסאי, אבא היה נגר בחסד עליון. הדלתות שהיה יוצר מעץ לא היו סתם דלתות, הן היו חזקות, מדויקות, מרשימות, עד שאפשר היה להשוות אותן לדלתות פלדה של היום. מי שראה את העבודה שלו לא ראה רק עץ, הוא ראה מחשבה, הוא ראה סדר, הוא ראה עוצמה, הוא ראה אדם שיודע לקחת חומר פשוט ולהפוך אותו ליצירה של כבוד. ואם זה לא מספיק, אבא היה גם אומן נדיר ביצירת כיסאות מאור. לא מדובר בתקופה של מפעלים, לא של מכונות, לא של חשמל, ולא של מדריכים ביוטיוב. הכל היה נולד מתוך הראש שלו, מתוך הניסיון, מתוך העין, מתוך הרגש, מתוך מתנת היצירה שהייתה בו. הוא היה לוקח אור חדש של פרים ופרות ושברים, מותח אותן חזק מאוד על הארץ, מכל הפינות, מחכה שהתייבשו כמו שצריך, מנקה אותם היטב, משמן אותן, ואחר כך פורס אותן לרצועות מדויקות ויפות. לאחר מכן היה מכין מסגרות מיוחדות של כיסא מעץ, ואז בידיים שלו, בסבלנות של אומן, היה שוזר את רצועות האור שתי וערב, עד שלנגד עינינו היה נולד כיסא מושלם, מיוחד, חזק, יפה, שלא נולד מהעתקה של מישהו אחר, אלא מהעולם הפנימי של אדם אחד מיוחד, אבא. אדם שלא ראה, לא העתיק, לא למד מספר, אלא יצר מהדמיון שלו מציאות. אבא זה כל כך נפלא. אבל אבא שלי לא היה רק איש מלאכה, הוא היה גם איש של הצלה. בכל הקשור לטיפול ולעזרה למשפחות שלנו ולסביבה, אם מישהו היה חולה, תמיד היו מבקשים את אבא קניה. לא במקרה, כי הוא היה אדם של פתרונות, אדם שלא עומד מנגד, אדם שכאשר יש כאב הוא קם לעזור,
הוא היה יוצא ליער כדי למצוא צמחי מרפא. הוא הכיר את הטבע, הכיר את הכוחות שהקדוש ברוך הוא שתל בתוך הבריאה, ויודע כיצד לקחת מהם רפואה. הוא היה מכין תרופות בעצמו, ונותן לכל חולה טיפול לפי סוג המחלה, לפי סוג הפציעה, לפי סוג השבר, לפי סוג הצורך. הוא לא פעל מתוך רעש, אלא מתוך הבנה, ניסיון, אחריות וחמלה. הוא ידע להקל כאב, הוא ידע להרגיע, הוא ידע להציל. והלב הגדול שלו לא נעצר רק אצל בני אדם, הוא טיפל גם בבעלי חיים. סוסים שחלו, טופלו, פרות שנפצעו, טופלו, חמורים, עיזים, כבשים שנפצעו, שחלו, טופלו. על ידי מי? אבא. አባታችን ንጉሱ አባታችን ቀኝ ሲሳይ כמה גאונות באיש אחד, כמה תבונה באיש אחד, כמה חוכמה באיש אחד, כמה סבלנות באיש אחד. איזה שתיקה עם כוח, איזה שתיקה עם אמירה, איזה שתיקה עם חוכמה. כל חיה שהייתה זקוקה לעזרה, גם היא הייתה זוכה לידיים המרפאות של אבא. הוא לא היה רק רופא של אנשים, הוא היה גם רופא של חיות. אפילו רפואת שיניים ידע לעשות, לבני אדם וגם לבעלי חיים. איזה דמות נדירה זו הייתה אבא. כמה גאונות הייתה בך, כמה ידע היה בך, כמה ידע, כמה הבנה, כמה אומץ צריך בשביל לטפל כך. כל כך רוצה להיות אתה. במקום נידח, בלי ציוד מודרני, בלי תעודות, בלי מערכות, רק עם האמונה, שכל ישר, ניסיון וידיים מבורכות. וכאילו כל זה עוד לא מספיק, הוא היה גם חייט מהשורה הראשונה באזור. הוא היה הורג שמלות לאמהות, מתקן בגדים לכל מי שהיה בא אליו, מסדר, מרחיב, מצמצם, מתקן, מחזק. קרוע, הוא מתקן. גדול מדי, הוא מתאים. קטן מדי, הוא מרחיב. אצל אנשים אחרים, בגד קרוע הוא סוף סיפור. אצל אבא שלי זו הייתה התחלה של יצירתיות. התחלה של חידוש. כמה אנשים זכו ממנו לכבוד, כמה אנשים ירגישו שאפשר לבוא אליו, כי תמיד יש לו ידע טוב, כי תמיד יש לו יד טובה, תבונה וסבלנות. וגם בזה לא נגמרה הגבולה שלו. אבא היה גם איש ברזל, מסגר, יוצר כלים מיוחדים, בונה ומעצב מברזל גולמי, כל צורה שצריך. אנחנו מדברים על כפר נידח, לא לשכוח. זה לא העידן של היום, זה העידן של אז, עתיק. אין בית ספר למתחות, אין סדנאות מקצועיות, אין מורים, אין מכונות מתקדמות, אין ספרי הדרכה. ובכל זאת, הוא ידע לקחת גוש ברזל גולם, להכות אותו, לעצב, לחשב ולתת לו צורה ותפקיד, כלים, כלי חפירה, מחרשה ועוד דברים רבים שהחיים בכפר דרשו. מה שהאנשים אחרים היו רואים כחומר קשה וחסר צורה, אבא שלנו היה רואה כפתרון. זו הייתה המומחיות שלו. זה לא סיפור מוגזם, זאת האמת. אמת אחת לאחת. וכשאני חושב על כל זה, אני מבין שאבא שלנו לא היה רק אדם מוכשר. הוא היה בית ספר שלם, הוא היה מוסד שלם, הוא היה עולם של מלאכה, רפואה, חוכמה, אמונה ועזרה לזולת. השתבח שמך, אבא. አባታችን ንጉሱ አባታችን הוא היה איש אמיץ,
איש אמיתי, אוהב אדם, נחלץ לעזרה, עובד את הקדוש ברוך הוא, יהודי ציוני, אדם שהחיים אמרו דבר אדם שהחיים אמרו דבר אחד ברור. אפשר להגיע לגדולה גם מהמקום הכי פשוט בעולם. הלוואי ואנחנו נבין זאת. הלוואי ואנחנו נבין זאת. אני חוזר על זה. אפשר להגיע לגדולה גם מהמקום הכי פשוט בעולם. אם יש באדם לב נקי, אמונה, עבודה קשה ורצון להועיל לאחרים, לתת לאחרים, להיות לאחרים. אני מאושר. אני מאושר שאני הבן של האיש הזה, אבא. אבא, אני מאושר שזכיתי לראות אפילו כילד קטן מעט מן הגדולה שלו. אני מאושר שאני נושא את השם שלו. אני מאושר שאני נושא את הזיכרון שלו. ושאנשים עד היום זוכרים אותו, מדברים עליו, מתרגשים כשהם רואים אותנו הילדים. כי אנחנו מזכירים להם את אבא. ንጉሱ አባታችን ቀኘ ሲሳይ. וזה אולי הדבר הכי גדול. יש אנשים שנפטרים ונשכחים, אבל יש אנשים שהופכים לשורש של משפחה, לשורש של דרך, לשורש של השראה. ንጉሱ አባታችን ቀኘ ሲሳይ הוא שורש כזה. החוכמה שלו חייבת להיות המגדלור של כל המשפחה. ההשראה שלו חייבת להמשיך לפעום בבית ההשראה שלו חייבת להמשיך לפעום בבית משפחת סיסאי. היצירתיות שלו, האמונה שלו, האומץ שלו, החריצות שלו, אהבת אדם שלו, כל אלה לא שייכים רק לעבר. אם צוואה חיה לדורות הבאים, לילדים שלנו חייב, לנכדים שלנו חייב, לאחים שלנו חייב, לאחיות חייב, לכל מי שנושא את השם סיסאי בגאווה, פשוט חייב, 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 חייב. אנחנו לא רק זוכרים אותו, אנחנו חייבים להמשיך אותו. להמשיך את הידיים הטובות שלו, להמשיך את הלב הפתוח שלו, להמשיך את אהבת העבודה שלו, להמשיך את היצירתיות שלו, להמשיך את התבונה שלו, להמשיך את הייחודיות שלו, להמשיך את האמונה שלו, להמשיך את האור שלו. ואני מתוך אהבה עמוקה וגעגועים שאין לו סוף, אומר בגאווה גדולה, אבא שלי לא היה אדם רגיל, אבא שלנו לא היה איש של פלא, אבא שלנו היה מלך בלי כתר, אבל עם נשמה של מלכות. ንጉሱ አባታችን ቀኘ ሲሳይ. יהי זכרך חרוט בליבנו לעד. ልጅህ ገላጋይ ቀኘ ሲሳይ። ልጅህ ብላታ ነው፣ ብላታ